לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. אם בדרך כלל אנחנו משווים בין שניים לשלושה רכבים, היום לא פחות מקבוצה שלמה. ולא סתם קבוצה. הוא אחד מהסגמנטים הנמכרים והצומחים ביותר בישראל. סגמנט רכבי הפנה הקטנים. אוקיי, אוהד, אבל לא הבאנו פה את כל הרכבים בקטגוריה הזו. לא, זה סגמנט עצום עם פער מחירים גדול, האיכותיים והיקרים ביותר בקבוצה, כמו פז'ו 2008, יונדאי קונה וסקונה קמיק, הם כבר עולים 135,000 שקלים. אנחנו החלטנו להניח את הגבול על 125,000 שקלים. אוקיי, רכב פנאי קטן, במחיר של עד 125,000 שקלים, מעניין. אני חושב שזה אייטם עם הכי הרבה כלים שבחנו עד היום. לגמרי. לא פחות משישה כלים. ולכן אנחנו ניגע רק בנקודות החשובות של כל אחד, ונספר לכם את מי הכי אהבנו. רוצים להישאר מעודכנים? תירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. אז הרכב הראשון הוא אופל קרוסלנד איקס, רכב פנאי קטן מבית אופל שחולק פלטפורמה ומכלולים עם סיטרואן C3 איירקרוס. אוהד, מה היתרונות? מרחב גדול, תא מטען טוב, מאובזר ומערכות בטיחות מתקדמות. מה החסרונות? למרות שהוא מבוסס על פלטפורמה צרפתית, חסר לו את השיק. אז מה, שיק זה לא כזה חשוב, גם לך אין שיק. MGZS, רכב פנאי קטן שמגיע אלינו הישר מסין הגדולה, והאמת, בכל מה שקשור לעיצוב החיצוני המשובח שלו, הוא גם מזכיר מישהו. מי צריך פה מזדה? בדיוק, מזדה אנחנו אוהבים, אוהד, יתרונות. הוא מאובזר מאוד, יש פה גם גג פנורמי וגם מושבי אור, הוא מרווח, יש לו תא מטען גדול, וגם נוחות הנסיעה טובה. ובוא, במחיר של 108,000 שקלים גם המחיר שלו אטרקטיבי. נשמע מושלם, חסרונות? בטיחות. שלושה כוכבי ריסוק במבחן של יורו NCAP. יונדאי וניו, רכב פנאי, הכי צעיר בארץ, הוא רק בן חודשיים. והוא חמוד, חמוד. מה זה חמוד? לדעתי הוא הכי יפה בקטגוריה. זה עיצוב רטרו, פעם היו עושים מכוניות שנראות ככה. אוהד, יתרונות. מרחב, נוחות נסיעה ומערכות בטיחות מתקדמות. ומה החסרונות? תא מטען קטן, אבל בעיקר ברגע שיוצאים איתו מחוץ לעיר, מגלים שהוא מייצר המון רעש. סיאט ארונה, רכב הפנאי הקטן מבית סיאט, מבוסס על האיביזה. את זה ממש לא קשה לראות. אוהד, יתרונות. מרחב טוב, תא מטען גדול, אבזור מעולה, יש כאן בקרת אקלים מפוצלת ויחידת כוח זריזה. ובואו נשים דברים על השולחן, זו אחת מעסקאות הרכב הכי טובות בסגמנט הזה. ובוא, משפחה טובה, קבוצת פולקסווגן. מה החסרונות? נוחות נסיעה בינונית ומערכת בטיחות מתקדמת, מקורית, שחסר כאן. תיקון סטייה מנתיב. קיה סטוניק, שבשונה מארונה בכלל לא דומה לסופר מיני עליה ומבוסס קיה ריו. והוא נראה מעולה. יתרונות. יש לו את שילוב מנוע גיר הטוב ביותר כאן, מערכות בטיחות מתקדמות, נוחות נסיעה בין עירוני טובה. הוא מאובזר, ולכן אתם לא תתפלאו לדעת שב-2019 זה הרכב הכי נמכר בסגמנט הזה. וגם יש לו את ההתנהגות הכי טובה כאן. התנהגות, אה? מתכוון להגיד שזה הרכב הכי מעניין פה לנהיגה. חסרונות? מרחב בתא נוסעים ותא מטען. והגענו למיוחד שבחבורה, סיטרואן C3 איירקרוס, וסיטרואן כבר שנים אוהבים את הייחוד הזה. והפעם, כשאנחנו אומרים ייחוד, אנחנו מתכוונים לייצוא. נכון. יתרונות. מרחב גדול, תא מטען טוב, ביצועים, נוחות נסיעה, אבזור. למעשה, זה הרכב שהכי מתאים למשפחה כאן. יש חסרונות? בעיקר הנדסת אנוש. אני לא מרגיש בבית. יכול להיות שהאח קצת גבוה? שישה רכבי פנאי קטנים, במחיר של עד 125,000 שקלים, בסגמנט הכי צומח של תעשיית הרכב. עכשיו, נתנו את הכותרות הראשיות על כל רכב. במי אתה היית בוחר? במי אתה היית בוחר? לפי איזה פרמטר? נוחות, איכות נסיעה, בטיחות, מראה, טעם אישי שלי? שילוב של כולם. ולכן בחרנו בזה שהוא טוב בהכל, אבל מוסיף את האקסטרה, את החיבור לנהג. מי הרכב? אתה מכיר את זה. כולן יפות. כולן חכמות, אבל רק אחת זוכה. קיה סטוניק, הוא הנבחר שלנו. אהבתם את הסקירה ההשוואתית על רכבי הפנאי הקטנים ואתם רוצים לצפות במבחני השוואה נוספים? הירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב ולחצו על הפעמון. ואנחנו מבטיחים שבכל פעם שנעלה סרטון חדש, נעדכן אתכם.